שקראתי את החומרים, אני כבר איזושהי תקופה עובר על דברים דומים. תותח על, אוקיי. הבנתי שכל רצון שלי בסופו של דבר רצון להיות מאושר, ושהרצון זה לא מושג באמצעות הגשמה שלו, כי עד מופיע רצון אחר. והבנתי שהעניין הוא להתפטר מהרצון להיות מאושר. אז רציתי להגיע למצב של היעדר רצון להיות מאושר בעצם, והגעתי למצב שלא רציתי שום דבר, אבל רציתי לרצות משהו. שזה אותו דבר. נכון. אוקיי, ו... לא, כאילו, אז רצית. ברור, אוקיי. בקיצור, רציתי לרצות את המצב הזה שאני לא רוצה שום דבר חוץ מלרצות משהו בשביל להתקדם. בוא נתקדם בסיפור. אוקיי, שנייה, אני עוד שנייה. אוקיי. בקיצור, הגעתי לזה מצב שאני רוצה את זה, ואני כביכול באחדות עם המציאות, אבל עדיין יש שם רצון לרצות משהו, וכל עוד יש רצון לרצות משהו, אז אני עדיין לא שם. בקיצור, בכל מצב שאני רוצה לרצות משהו, יש לא רצון עצמי, וזה גרם להיות מתוסכל. ואז רציתי להרגיש כמו שאני מרגיש, מתוסכל. ואז משהו הסתדר. כשרציתי את מה שאני חווה ברמה הרגשית, הכל הסתדר. רציתי להרגיש מתוסכל, והייתי מתוסכל, ורציתי את המציאות שאני חווה, והרגשה של התסכול נעלמה, התחלפה בתחושה הזאת של האושר. כאילו, הרגשתי... כאילו, מה פעם אחת לדבר? בקיצור, עכשיו אני מסוגל להרגיש מאושר בלי להגשים אף רצון. ואני לא מזדהה עם אף רצון שלי, כי אני יודע שההגשמה שלו לא תעשה אותי מאושר. נניח, נו, אוקיי. זה מאוד מתסכל אותי, וכל מה שמתסכל נהיה מאושר. אז מה הסיפור? אני פגוע בבלוף הזה, החוויה הרגשית שלי משתנה לפי הפרדיגמה הרגשית שלי. לפי מה? לפי הנקודת מבט הרגשית שלי, לפי הנקודת... תפיסה. לפי התפיסה. אוקיי? ואין לי שום פרדיגמה שמניע אותי לעשות משהו באמת. אוקיי, בוא נדבר על זה שנייה, אוקיי? תקשיב, בעיקרון, כדי לגרום למישהו לסבול, כל מה שצריך לעשות זה לגרום לו לרצות לשנות המציאות. נכון. כאילו אי אפשר לסבול בלי שרוצים לשנות, אי אפשר ליהנות בלי שממלאים את החיסרון. כאילו הרצון הוא החיסרון, בסדר? ברור. עכשיו, מה עושים עם זה? מה עושים? עכשיו בוא תבין משהו פשוט. העולם שלנו כדי שהוא יתקיים, בשביל זה צריך רצון. זה אתה מבין את ההיגיון שבזה? בטח. אם יהיה לך רצון, לא תשאל, לא תדבר, לא תוכל, לא תשתה, לא... בדיוק. בדיוק, אוקיי, יפה. אז צריך רצון. שווה למה? לרצון יש עלויות. מה העלויות? שזה חיסרון, שכל מיני שלך חיסרון. עכשיו תקשיב, בוא נגיד שיהיה לך חצי יום עם רצון וחצי יום בלי רצון. אתה אומר, אוקיי, מה, צריך כל הזמן שיהיה לי רצון? אי אפשר לסדר חצי יום בלי רצון? אבל מה יקרה אם חצי יום תהיה בלי רצון? תהיה כלום. אתה מסכים? כאילו חייב שיהיה לך רצון 24 שעות, כדי שתמיד יהיה לך משהו שמניע אותך לפעולה הבאה. אתה מסכים איתי? במאה אחוז. דרך אגב, בוא נספר לך סוד. במציאות שלנו ביום יש 48 שעות, ומתוכן 24 שעות יש לך רצון, ו-24 שעות אין לך רצון, ולכן אתה לא מודע ל-24 שעות שאין לך רצון. הבנת מה אני בעצם בא לומר? לא. מי הבין? מי. תסבירי, נו. בעצם, זה הרעיון של היש והם. תסבירי מה הבנת. הבנתי שבעצם יש 24 שעות שיש לנו רצון, כשיש רצון, אז יש גם אין רצון, בו זמנית. אז בעצם יש לך את שני הפכים. לא, אמרתי משהו אחר. לא משנה, משהו אחר. דומה, הכל בסוף דומה, אבל הוא יסביר. אוקיי. לא, אבל אמרתי משהו אחר. רגע, תתן לי... אוקיי, מה אתה חושב שהבנת? שבעצם... יש לך 100% מהזמן, יש לך רצון, וגם 100% מהזמן בו זמנית, אין לך רצון. אבל אמרתי משהו אחר. מה משהו אחר? תחזור מה שאני אמרתי. אם נגיד, מה אמרתי? לא, זה לא אמרתי. אמרתי משהו אחר. לכאורה אתה יכול להגיד, אוקיי, הבנו שצריך רצון כדי לתפקד בעולם. אבל מה, אי אפשר שיהיה גם איזה כמה שעות ביום בלי רצון? אוקיי, אתה מה אמרנו? שצריך רצון כדי שהעולם יתקיים, נכון? אז אתה יכול להגיד, אוקיי, אז מה, אז אני מוכן שיהיה לי 7:00 עד 8:00 רצון, ואחר כך תן לי 30 דקות בלי רצון. זה בו זמני, זה מה שאמרתי, לא שזה בו זמני. יש ואין בו זמני. אוקיי, קודם כל חברים על הדבר. אם אנחנו מסכימים שצריך רצון בשביל קיום העולם, אז בן אדם יכול להגיד אני מבין, אבל למה אני צריך רצון 24 שעות? אני מבין שצריך רצון בשביל קיום העולם, אז תן לי רצון ל-23 שעות. למה 24 שעות רצון? אתה מבין את השאלה קודם כל? כן. מה הבנת את השאלה? מה השאלה? השאלה היא למה אני לא יכול לקבל לצורך העניין שעה ללא רצון.
אוקיי, להיות שאחת מאושר, להגיד עכשיו אין לי רצון? מאיפה זה נובע? אבל בוא נדע, מה היה המשפט הקודם? מה היה המשפט שקדם לשאלה? המשפט אמר שרצון זה חיסרון, אני לא יודע למה צריך רצון. בשביל שאלה. אז בוא נזכר חלק מהזמן, כי חלק מהזמן אנחנו... אתה אומר אין בעיה, אז בוא נעשה שיהיה חצי יום, בוא נעשה שיהיה חצי יום שיהיה רצון, וחצי יום בלי רצון. למה המציאות לא יכולה לארגן לנו חצי יום עם רצון וחצי יום בלי רצון? לא, מה התשובה לשאלה הזאת? אז מה עניתי? מה, המציאות זה הרצון? כאילו, מה, מה עושה? ענית ששניהם בעצם נוכחים תמיד, נכון? לא, לא, אני עשיתי טריק, אז אני אמרתי משהו אחר, מה אמרתי? אמרתי שיש 24 שעות שיש לך רצון, ואחרי זה עוד 24 שעות שבהם אין לך רצון. לא, אני אמרתי משהו אחד לפני כן קצת, אמרתי משהו לפני כן. שיש 48 שעות. כן, איך זה עובד? בן אדם אומר, אוקיי, אני מבין שצריך רצון בשביל לקיים את העולם, אז מה, אתה לא יכול לעשות לי רק חצי יום רצון? למה המציאות נתנתי כל הזמן רצון? אז אני אמרתי לך משהו חדש, אמרתי לך, אתה יודע לך שהמציאות לא נותנת לך כל הזמן רצון, אני אתן לך רק חצי זמן. אתה אומר, שתור עוד חצי זמן, אבל 24 שעות יש לי רצון, מחרב. 24 שעות ביום יש לך רצון, אבל היום הוא 48 שעות. היום הוא 378 שעות, פחות 24 שעות שיש לך רצון. זאת אומרת, אפשר להגיד שהיום נמשך כמה זמן שאתה רוצה, אבל בזמן שאין לך רצון אתה פשוט לא מודע לקיום שלך. אתה מבין? אני כאילו בא להגיד שלמה חייב שיהיה לך רצון 24 שעות, כי בלי רצון אתה לא יודע שאתה קיים. אתה מבין כאילו מה עשיתי בטריק? אמרתי לו, מה אתה רוצה? שיהיה חצי זמן בלי רצון? כל יום יש לך. מה, אתה לא זוכר? בין השעה 12 לשעה 12, אחרי עוד 24 שעות שהיית בלי רצון. מה, אתה לא זוכר מה היה אז? לא, לא זוכר. אתה יודע למה אתה לא זוכר? כי לא לך רצון. כי אם אתה קיים, אז יש לך רצון. זה הסיפור. את הזמנים כשאתה אין לך רצון, אתה לא זוכר. כי אתה לא קיים. חייב שיהיה לך רצון 24 שעות כדי שתהיה קיים. אני מנסה להסביר לך למה חייב שיהיה לך רצון 24 שעות כדי שתהיה קיים. אתה מבין מה אני מסביר? כן, הבנתי. זה לא נראה לי בעצם... מה זה נותן לי? חכה, חכה, אנחנו מדברים. אז כאילו מה זה נותן לי זה שאני לא קיימת בעצם? ואז השאלה, מה זה נותן לי זה שאני לא קיימת? אני לא זוכרת את זה בעצם. אולי זה לא נותן לך, אבל גם לא לוקח לך. מה זה נותן לך שאת קיימת? לא משנה. בכל מקרה זה עובד ככה, אוקיי? תקשיב. חייב שיהיה רצון בשביל העולם. עכשיו השאלה היא, האם זה טוב שיש עולם או זה לא טוב שיש עולם? אולי זה לא טוב שיש עולם. בכל מקרה, העובדה היא שיש עולם ושיש לך רצון. עכשיו, מה אני מנסה להסביר? אני מנסה להסביר שיש דרך שעדיין תהיה קיים, ושעדיין יהיה לך רצון, אבל שלא תחווה את החיסרון שלו בעוצמה מאוד חזקה. איך? על ידי שאתה מתחבר גם לאין רצון. אתה מבין מה אני אומר? רגע, אתה הבנת את השאלה שלי? אתה בסופו של דבר מנסה להבין מה אתה עושה עם הרצון שלך, זה השורה התחתונה, נכון? השאלה שלי זאת, איך אני מודד את עצמי לרצות משהו באמת? אתה לא צריך לעודד, אתה כבר רוצה, אתה תמיד רוצה משהו באמת. 24 שעות יש משהו שאתה רוצה, אתה לא צריך להתאמץ. איך אני משקר לעצמי שמשהו מספיק חשוב, שהשכל שלי נמצא ברקע, מודד את זה שאני מנסה לשקר לעצמי וליצור לתוך משהו? אז קודם כל עכשיו, קודם כל עכשיו אתה שואל את השאלה הזאת, קודם לא שאלת אותה. אוקיי, אני מחדד. תראה, השאלה הזאת היא התשובה פשוטה. אתה לא צריך להתאמץ, לשקר. מה הוא שואל? הוא שואל איך אני יכול לשקר את עצמי ולהגיד שאני רוצה משהו אם אני יודע שאני לא באמת רוצה את זה, שזה לא באמת חשוב. התשובה היא שאתה לא צריך... לא יוביל אותי להיות מושר בעצם. כן, כן, עכשיו, התשובה היא שאתה לא צריך להתאמץ. מעצמו יש לך את הרצון. תראה לי רגע אחד ב-24 שעות האחרונות, או בחיים האחרונים שלך, שלא היה משהו אחד לפחות שרצית אותו באמת. תמיד יש איזה משהו שטוב. השקל נוצר מעצמו, אתה לא צריך להתאמץ לשקר לך. גם כשאין לך רצון לשום דבר, אבל עדיין תמיד יש איזה רצון למשהו, והוא מעצמו מגיע. אתה לא צריך להתאמץ כדי לרצות. הוא מבין מה אני אומר? אתה כאילו טוען, למה שאני אתאמץ? אז אל תתאמץ, אתה יודע מה אתה רוצה? תשמע למה אני אתאמץ? איך אני אשקר את עצמי? אל תשקר את עצמך. מה אתה שואל? מה שאלת? אתה אומר, איך אני יכול לשקר את עצמי שאני רוצה משהו שאני יודע שהוא לא באמת הביא לי אושר, נכון? נכון. אתה רוצה תשובה? אל תשקר את עצמך. למה לשקר את עצמך? ולמה אתה רוצה לשקר את עצמך? אל תשקר את עצמך. למה לשקר את עצמך? ואז אגיד, לא, אז אני לא עושה שום דבר, אז אני לא עושה שום דבר. אז מה הבעיה עם זה? לא, אני רוצה שום דבר, אז הנה מה שאתה רוצה. הנה, אתה הבנת? מה אתה אומר? אתה אומר, איך אני יכול לשקר את עצמי ולהגיד שאני רוצה משהו, ואני יודע מראש שזה לא מביא לי את האושר, נכון? אז אל תשקר את עצמך. מה עכשיו, מה שמביא לך את האושר, אל תרצה אותו. מה הבעיה?
אוקיי, אז עשיתי את זה. הגעתי למצד שני. הצלחת. אני יכול להרגיש עם עצמי מאושר. אוקיי, מצד שני נהייתי אפתי ועדיף קצת למציאות. ומה הבעיה בזה? אין מציאות טובה או רע בעיניי. ומה הבעיה בזה? החיים עמדו הרבה מהמשמעות. ומה הבעיה בזה? קודם כל שאני עושה בעיקר עכשיו דברים, את הדברים בסיסיים מתוך סוג שצריך בין ברירה, לא מתוך רצון. לך יש בעיה עם זה? יש לו בעיה, אבל כאילו אמר את השאלה. לא יודע, הוא צריך להגיד שיש לו בעיה, אבל אני יודע שיש לו בעיה, אבל אתה מה הבעיה? מהנקודה של זה אני רואה את זה עוד כאילו, יכול ללכת לשני כיוונים. כיוון אחד זה... לא, מה האמת? מה האמת? רגע, שנייה. אוקיי, כיוון אחד זה כיוון של לרצות משהו באמת, וללכת כאילו... רגע, שנייה, בוא ניקח, אתה איש מחשבים, נכון? לא יודע כמה מוצלח במחשבים. סתם, לך תדע מה זה מוצלח גם כן. יכול להיות שלא מוצלח. לא, גם אני אגיד שלא מוצלח, השאלה מה זה מוצלח. נכון. אבל לא משנה. תסתכל, בוא נחשוב על זה בצורה ממוחשבת. אוקיי, זה מה שאני מנסה לומר. מה אמרנו? אמרנו משפט. אני לא רוצה את מה שלא מביא לי אושר, נכון? נכון? עכשיו בוא נניח שאתה נצמד למשפט הזה, נצמדת אליו. אתה מבחינתך מזדהה ב-100% עם המשפט הזה של אני לא רוצה את מה שלא מביא לי אושר. עד כאן בסדר? עכשיו, האם מתוך המשפט הזה יש בעיה כלשהי? נגיד שאתה נמצא במשפט הזה, יש בעיה כלשהי? תיישם אותו, בוא נגיד שאתה נצמד למשפט הזה עד הסוף. מה אכפת לך? מה אכפת לך? אתה תיישם אותו ושלא תהיה קיים, מה אכפת לך בכלל? מה זה בעיה שלך אם העולם יהיה קיים או לא? מה זה עניין שלך בכלל? אוקיי, אני יכול לשים אותו ולא נתקיע. אז תשם אותו. מתאים לך? לא. למה לא? אוקיי, בוא תעצור. אתה אומר שזה לא מתאים לך, נכון? האם כשאתה אומר שזה לא מתאים לך, האם זה נובע מתוך זה שהיא שמת את המשפט, או מתוך זה שעוד לא היא שמת את המשפט עד הסוף? האם יכול להיות שמישהו... מתוך זה שלא שמתי עד הסוף, נסתם. נכון, אז רגע. אפי, למה אתה לא מיישם אותו עד הסוף? אז תיישם אותו עד הסוף. מה אתה אומר? תפחיל. מה? מה, את פעם ראשונה אנחנו מבין את זה עכשיו? לא, אני מבין את זה, בגלל זה זה מה שבאתי להגיד, שזה יכול להיות לשני כיוונים, או לכיוון הזה שהצלת עכשיו, או לכיוון שלנו. מה אתה רוצה? מה שאלת? אתה שאלת שאלה, אתה אמרת, הבנתי שאם אני רוצה משהו שלא מביא לי אושר, זה יוצר לי חיסרון, ועכשיו למה שאני רוצה דברים שלא מביאים לי אושר, נכון? נכון. אז אל תרצה דברים שלא מביאים לך אושר, מה הבעיה? מה הבעיה? זה כמו, הבנתי שלעשן סיגרות עושה לי רע, אז מה אני אעשן עכשיו? אז אל תעשן, מה אתה רוצה? כאילו, מה אתה רוצה? אתה מבין? כאילו, למה אתה שואל את השאלה? מה השאלה? תסביר את השאלה. תנסה להסביר את השאלה של עצמך. אל תנסה להבין, בוא ננסה להבין אותך. עזוב, השיטה שלי אין לי שיטה. לי אין לי שיטה. השיטה שלי זה כן. אני אעשה אולי ככה. לא, רגע, בוא נראה כסף לבד. לי אין שיטה. השיטה שלי זה לנסות להבין את התהליכים שעוברים לך בראש. אנחנו מתבוננים, אני שואל שאלות מנכון, בדרך כלל מבין, רגע, אני...